יצא לאקרנים, זה הסרט הכחול הראשון המוקרן בארץ לילדים. שמו של הסרט, הארי פוטר. ונעבור לידיעה שהתקבלה זה עתה, הזמר והיוצר לשעבר ניסים גראמה הודיע כי בכוונתו להוציא תקליט. הודעה נמסרה למשפחתו. האמת, יש משהו שאני לא אוהב במדינה, זה החינוך שלנו, זה הסדרות שאנחנו רואים כשאנחנו ילדים קטנים, זה בעיה. נכון? סדרות מפגרות, אין מסר, אין דרדסים למשל. רק לי נראה מוזר שיש מלא דרדסים ודרדסית אחת בת. מה? מה? איך קוראים לך? ניר. ניר, אוקיי, יכול להיות שזה מהסמים, אבל יש עוד אופציה שאתה הפלצת עכשיו. אתה תקעת מאוד אח שלי? לא. אז מה זה היה הגניחה לא קשורה? אתה יושב עליו, איך אני לא רואה את זה? איך אני לא רואה את זה? מה, אתם כאילו... ביחד. אני רואה. כן. הוא גם, אבל... וואי, מה שקורה היום למור מבאר. סבבה, אתה מוכן לעשות את זה בשקט לפחות? מה? לא הסתמרתי לפתח עליו. על הכיפה? כשנותנים אותו לפולין איתכם? לא. הוא לא עבר את הבדיקות. מחלות. קיצור, היינו בדרדסים, וגם שאלתי עם פרויקט סדרה מפגרת. ניר, הכל מתועד, הכל מתועד. שאלתי על פרויקט. בוא'נה, הברווז הזה יש לו אבא...